בשביל השמש. היה זה הכובע שלי. למה? כובע בסדר גמור. כובע שלי. שלוש. גבי, לא שיערת לנו פינוקיו. לא, אבל הוא שר אתמול, אני, אתה והוא וג'ינג'י קנגורו. אז תשאיר. אנחנו רוצים לשמוע. הצגה. למה? למה? נו. מי רוצה תה? מי רוצה תה? No, we want. מי רוצה תה? גבי. גבי. גבי, I want פינוקיו. לא. Yeah. לא. לא רק אני. אוקיי. גם אני. מה שלום כולם? אני יורד מן אחותי. אני כבר ילד אמיתי. כמו כל הילדים. יפה, לא? כמה תופיעו לחיות, לחיות, להיות ילד שאוהב את העולם והעולם אותו אוהב מכל הלב. הוא למד עם אחותו, היו שרים את כל הזמן. עכשיו ג'ינג'י קנגרו. אני, אתה והוא. מה? וג'ינג'י קנגרו. I waiting for you to see. יש פה שתי כיפות. שתינו כוס לימון. ג'ינג'י לא רצה. נתנו לו סטירה. אמא לרוצה הביתה. אבא לרוצה לישון. אמא לרוצה הביתה. אבא לרוצה לישון. Thank you. Bravo!